היי חברים, מה שלומכם? היום רציתי לדבר איתכם קצת על תפילין, הגיעו אליי כמה זוגות תפילין לבדיקה. כמה דברים סתם שעולים על הדרך. היום הגיע תפילין, בן אדם הביא אותם, הוא מאוד מאוד חשש. למה? הוא ראה פגיעה בצבע פה, באזור של המעברתה. החלק התחתון הזה פה, בעצם זה המעברתה, החלק הזה פה. כמו שאתם רואים, זה איבד קצת מהצבע, קצת קיבל נפיחות. הסיבה שזה קרה זה בעיקר מזיעה. גם הבן אדם בעצמו הצהיר שהוא מרגיש שהוא מזיע יחסית הרבה, והזיעה הולכת ונספגת בתוך האור, גורמת קצת לנפיחות, קצת לאיבוד צבע. מצבים כאלה לא צריך לחשוש. פגיעה בצבע, פגיעה קלה בצבע בבית של התפילין, זה לא דבר נורא. אמנם באמת בן אדם צריך לשאוף שהתפילין שלו יהיו שחורות לחלוטין. יש דעות בפוסקים שאומרים שזה הלכה למשה מסיני. עם זאת, לרוב הדעות זה לא נפסק ככה, ואם זה איבד טיפה מן הצבע, לא צריך להילחץ. בכל זאת, הוא החליט להביא אותם, למרות הפגיעה הקלה הזאת, הוא החליט לבדוק את התפילין. בסדר גמור. אחד הדברים שהרבה אנשים חוששים מהם בעת שהם בודקים תפילין, בעצם הם אומרים, אמרו לי לא לבדוק תפילין, ולמה? כי זה הורס את הבתים. אני קצת רוצה להראות לכם במה מדובר, על מה אנשים מדברים, והאם באמת יש משהו בטענה הזאת. בואו אני אפתח את התפילין רגע. ככה אני פותח אותם, אתם יכולים לראות. גם כשפותחים תפילין צריך לדעת לעשות את זה בצורה נכונה. אוקיי. בעצם עכשיו פתחתי את התפילין, אתם יכולים לראות. הבית פתוח, החלק התחתון, הטיטורה התחתונה נפרדה מהטיטורה העליונה פה. בסדר? כמו שאתם רואים. אחד מהדברים שהרבה אנשים חושבים מהם, זה פגיעה פה במעברתה, שזה יתפרק. וככל שפותחים יותר, זה הולך והורס את התפילין. יכול להיות שבעבר היה אמת בטענה הזאת. אני מבחינתי, ממה שאני רואה ב 15 שנים לפחות שאני עוסק בבדיקת תפילין וטיפול בתפילין. לפי הערכה שלי זה בסביבות 1 ל-1,000 זוגות תפילין, אולי 1 ל-2,000, שיש באמת חולשה פה באזור הזה של המעברתה, בגב של התפילין, וכשפותחים את זה, זה שובר את הבית חלילה. זה מקרה, זה משהו נדיר ביותר. אני באמת חושב שאנשים לא צריכים לחשוש מהסיבה הזאת. בעת בדיקת תפילין, כלומר אם זה מה שעצר אתכם לבדוק את התפילין, הסירו חשש מלבכם. כמו שאתם רואים פה, ואני אפילו לא ראיתי מה המצב של התפילין האלה לפני כן, זה נפתח, זה לא נשבר, לא שום דבר, אני יכול לעשות פה עוד 50 פעם, לא יקרה שום דבר, זה יהיה חזק. התפילין כיום, רוב התפילין כיום שעשויים מבהמה גסה, אין בהם שום חשש מהבחינה הזאת. האור מאוד עבה פה בדרך כלל, ובכלל האור יחסית עבה. זה נכון שזה משתנה לפעמים בסוגי אורות או יצרנים שונים לעתים, אבל לרוב באמת הבתים מאוד חזקים. אתם יודעים מה, אולי אני נמצא פה איזה דוגמה, סתם אני לוקח דוגמה של בתים בהמה גסה שיש פה. הנה אתם יכולים לראות, סתם הוצאתי. אתם יכולים לראות את האובי של הבית פה, הוא באמת מאוד עבה, שגם אם אני אפתח אותו 20 פעם ו-30 פעם, זה באמת לא יהיה משמעותי לגבי חוזק הבית ושלמות הבית. לכן תבדקו את התפילין, שזה לא יהיה משהו שימנע מכם לעשות בדיקת תפילין. המלצתי לגבי בדיקת תפילין, זה כל בסביבות 4-5 שנים לכל היותר. ולמה? כיוון שהמון פעמים אנשים נמנעים מלבדוק את התפילין, ועם הזמן יכול להיות פגיעה בדיו של הפרשיות, יכול להיות פגיעה בבית עצמו, פגיעה ברצועות, והרבה פעמים אנשים לא ישימו לב לפגיעות האלה ולבעיות האלה, ורק כשהם יביאו זה למומחה, פתאום איך אומרים, הוא יגיד להם, חבר'ה, הרצועות שלכם פסולים, או הבית שלכם פסול, או הפרשיות הדיו חלילה התחיל להתפורר, וחבל שלא באתם לפני כמה שנים, יכול להיות שהיה אפשר להציל את זה. אין מה לעשות, התורה היא לדורות, והמצוות הן לדורות, אבל תפילים ומזוזות, מה לעשות, הם מתקלים עם הזמן, הם עשויים מחומרים שמתקלים עם הזמן. לכן, כל 4-5 שנים,
אם לא היה שום פגיעה חמורה בתפילין, אם זה לא נחשף ללחות, לא השארתם באוטו, לא חלילה נרטב או משהו מהסוג הזה, אז כל 4-5 שנים לבדוק. כמובן שאם זה נחשף ללחות באופן דרסטי, או לדוגמה הוא שר באוטו, נחשף לחום, או לא יודע, איזשהו דבר קרה לזה, אז לא לחכות 4-5 שנים, אלא מיד אחרי שנעשתה אותה הפגיעה, פשוט להביא אותם לבדיקה. היום יש המון אנשים, גם אצלי זה ככה, שאפשר להביא להם את התפילים בבוקר, ובעזרת השם, תפילים מוכנים עד הערב, ככה שלא תצטרכו לעבור כמה ימים ללא תפילין, וגם אם תצטרכו למסור את התפילין וזה לוקח כמה ימים, לא קרה כלום. בהמון בבתי כנסת היום יש תפילין ספר, אפשר להשאיל מהם. המון מהאנשים שבודקים תפילין, יש להם תפילין ספר, גם אצלי יש כזה דבר, לעתים אנשים מביאים את התפילין בסוף יום, הם לא רוצים לחכות, הם רוצים שיהיה להם תפילין ספר, אז אני מוסר להם תפילין ספר ולא קרה כלום. אז שיהיה יום טוב, שיהיה בריאות, בריאות, בריאות לכל עם ישראל, ברכה והצלחה, יום טוב.